שתיית שקים ומיצים של פירות וירקות היא כמו התחברות למעיין הנעורים. ירקות ופירות עתירי ויטמינים ומינרלים בכל צבעי הקשת, בכל ספקטרום הצבעים. יש בהם את כל מה שהגוף צריך. המיצים מגיעים לכל תא ותא בגוף בדרך הקלה ביותר לעיכול. קחו ברוקולי, מלפפון וסלרי, חופן תרד או קייל, הוסיפו תפוח עץ, אננס ולימון, ויש לכם מיץ בטעם גן עדן, שמנקה את הגוף מהרעלים וממלא אותו באנרגיה. זוהי הלימונדה הירוקה של ים המלח. The last week has been absolutely amazing. This past week has been absolutely fantastic, an experience that I will never ever forget. לא יחזור ואת מבינה כבר אין לך סיבה להמשיך לבכות. הוא לא יחזור ואת לילדה. It was much more than I could ever want and expect. הגיע הזמן להפסיק לחכות. יש לך קול וגיטרה שירי. I feel absolutely clean from inside and out. שיר מגרש את החושך בלילה. I came here totally depleted, really in need of a rest, and I feel alive, I feel rested, I feel invigorated, and I feel ready to face whatever comes my way. חבר לך שירים אחרים. יש לך קול וגיטרה שירי. שיר מגרש את החושך בלילה. שיר מחזק את הלב בימים. It would increase your energy, your health, your beauty, and your mind would blow up. מחזק את הלב בימים קשים. האהבה משוטטת בדרך, זו ענייה שהלכה לאיבוד. יש לה שיער צבע שמש פוערת, את תזהי אותה בקלות. זו ענייה שהלכה לאיבוד, את תזהי אותה בקלות. יש לך קול וגיטרה שירי, שיר מגרש את החושך בלילה. שיר מחזק את הלב בימים קשים. שיר מחזק את הלב בימים קשים.